בוקר טוב, או שמה אני אגיד, בוקר מאוד טוב. כמו שאתם רואים, אני מוכנה ליציאה. האמת שהשריג של ניקיטה, אם אתם זוכרים שהבאתי לו. אז אני קמתי היום יותר מוקדם הבוקר, כי הזמינו אותי לכנס חשוב כזה, עם פייסבוק ישראל, ואינסטגרם ישראל, ומשרד החוץ, ואני כולי מתרגשת, הייתי מוכנה לזה. גם התאפרתי, התלבשתי מן הסתם. רצוי שאני אתלבש. וניקיטה לקח אותי לרכב. אני מגיעה לרכבת, אני באה לקנות כרטיס, ואז אני מסתכלת בוואטסאפ ואני רואה שקיבלתי הודעה, בוקר טוב, בלה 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 בלה, נדחה הכנס, ואני כזה יש! כאילו, מצד אחד כן רציתי שיהיה כנס. זה מאוד מרגש גם ללכת לאירוע כזה, וגם כי אני יודעת שיש מלא חברים שלי מהרשת שהולכים להגיע. אבל מצד שני אמרתי, וואלה, אין לי כוח. בא לי להישאר בבית. אפילו שהתארגנתי וקמתי מוקדם, זה לא כזה אכפת לי. גם אתם כאלה כשאומרים לכם שבוטל משהו, ואתם כזה, יש! לא רציתי לצאת במלא. אז כן, אז התוכניות שלי להיום בוטלו. האמת שתכננתי לצלם לכם ולוג משם, מתל אביב. אמרתי, לא, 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 לא. שהיום שלי התבטל לא אומר שאני לא אצלם ולוג. אני פשוט אצלם ולוג מהבית. ליטרלי לא תכננתי כלום להיום, אז נזרום ממה שיש. ואני חייבת גם תודה מיוחדת לניקיטה. הערתי אותו על הבוקר, והוא היה מוכן, לקחת אותי לנסיעה, לרכבת. ואז שהגעתי לרכבת, באותה שנייה שראיתי שדחו את הכנס, התקשרתי לניקיטה, ניקיטה חכה, אל תיסע, בוא לקחת אותי חזרה. למזלי הוא היה... כאילו קרוב יחסית. כן, אז הוא בא לקחת אותי, ואני אומרת, יואו, איזה כאילו טרטור בשבילו. מזל שתפסתי אותך על השנייה. מתי אתה הולך לעבודה? אני לא עובד היום. ביום שלישי היום. אומייגאד, יואו! ואני כאילו לא מבינה, למה אתה לא לחוץ להתארגן לעבודה? טוב, סבבה, אז ניקיטה היום יהיה איתי. וואי, סתם הערתי אותך מוקדם, יכולת לישון. לא רציתי לישון, מתי אני ישן הרבה? נכון, תכלס. עברתי ללוק הביתי שלי, ואני עכשיו אכין לנו ארוחת בוקר, ככה לפנק את ניקיטה. הוא מת על הפנקייקים שלי, נכון? כן. שילמתי לו להגיד את זה, סתם לא. בסוף יאמינו לזה. יאללה. תראו מה התאריך היום. 22-22-22. נכון! 22-22-22. קיצר מלא 2. אבל זה 0-2. בסדר, מתעלמים מהאפס. הוא לא חשוב, הוא אפס. איזה מגניב למי שנולד בתאריך הזה. נראה לי שאני אעבוד על המחשב עכשיו. יש לי כל מיני מיילים לשלוח שקשורים לעבודה, כאילו ליוטיוב. זהו, זה לא מרגש יותר מדי. Work, work, work. We can work from home. הגיע אליי משלוח. האמת שאני מאוד מתרגשת לפתוח אותו, כי הזמנתי דברים במיוחד בשביל המטבח. כמו שאתם יודעים, אני מאוד אוהבת לבשל לאחרונה ולאפות. חלק מהם ממש מוזרים. וחלק לא. אז הזמנתי את זה מאתר שיעין, גילוי נאות, הסרטון הזה, הסרטון. הבלוג הזה זה שיתוף פעולה עם אתר שיעין. ניקיטה גם הצטרף אליי. היי, יש פה דברים מעניינים. יש לנו סכום, אבל לא הרבה, וניקיטה כל הזמן אומר, מיכל, צריך לקנות, צריך לקנות. ראיתי שיש להם באתר סכום כמו מה שיש לנו. לנו יש בצבע כסף, אז החלטתי לגוון ולקחת בצבע זהב. פנסי כזה. כן, חשבתי אולי זה יתאים לנו אם נגיד נערך אנשים או לחגים. זה עשוי מ... פלדת על חלד. יש כאן 6 מכל סוג. כפיות, כפות, מזלגות. וסכינות. סכינים. צחקת, נכון? כן. זה קופסת אוכל. אפשר למלא את זה בכל מיני ירקות, פיצוחים, מנה ערף. זה יותר נגיד אם באים אורחים ומגיש להם. פיצוחים, יאללה? כן. זה הידית. ומבריגים את הידית. ואז פותחים, טה-טה-טה, מקסים. זה מפלסטיק. Thank you next. אגב, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה את כל הכישורים לכל הפריטים שאני מראה לכם כאן. בקבוק ספרי כזה שאפשר למלא בו שמן ובעצם לשמן את המחבת. ככה זה נראה, פשוט ממלאים את זה במה שבא לכם, לא חייב בשמן תכלס. צלחת מעץ שהיא שטוחה. תכלס אפשר גם להשתמש בזה לא רק לאוכל, אפשר גם סתם לקישוט. מה זה, במבוק?
אין לי שמץ. זה מגש. שמתי לב שאין לנו מגשים. וואי, הוא נראה הרבה יותר קטן במציאות. מה? הוא פיצי, מה זה? טוב, אני לא ציפיתי לזה. זה כזה לשים רוג עלך וכוס קפה. זה מפלסטיק, הייתי בטוחה שזה יהיה שביר. וואו. שמתי לב שיש לנו כפפה אחת, ואמרתי למה לא שיהיה לנו שתיים. אבל זה כפפה, כאילו אם יש נגיד משהו ממש רותח, אתה לא תרגיש את זה, כי זה ממש מונע חום. זה משהו שהייתי חייבת מזמן. אתם כל הזמן אמרתם לי כשאני הופעה להשתמש בכפיות מדידה, והבעיה שאין לי, אז תמיד הייתי עושה את זה לפי העיניים, והרבה פעמים הייתי טועה. יש כאן צרור עם כל מיני כפיות מדידה, ואפשר פשוט להוציא את מה שרוצים. אז יש כאן רבע כפית, ויש כאן ממש כל מיני גדלים. הגודל הכי גדול שיש כאן זה 240 מיליליטר. שזו כוס. מוש, אני אשתמש בזה. מה? מה זה, לאוגיות? כן, אבל זה פיצי. תראו מה זה הדבר הקטנצ'יק הזה. אתם רואים את הכוכב הקטנטנצ'יק הזה? לא לאוגיות פשוט, אולי יש משהו שכן זה יתאים לו, נגיד, לקישוטים של עוגה. אז יש לך, נגיד, צורות קטנות יותר שעושים מחומר אחר. כן, נכון. סט להכנת סושי. מה, תכיני סושי עכשיו ויהיה בבית רק סושי? כן, מה שאתה שונא. אני ממש רוצה להכין סושי, כי נמאס לי כל הזמן להזמין. יש כאן פשוט מקלות סושי. יש כאן תמונות על המקלות. יש כאן את הכלים שאיתם עושים את הסושי. ואין לי מושג מה השם של זה, אבל כאילו מגלגלים עם זה את הסושי. אגב, מזכירה לכם שיש לי את הקוד קופון שלי, שזה פשוט מיכל באנגלית. זה מקנה לכם 15% הנחה מכל מחיר, מ-0 עד כמה שבא לכם. אני אישית ממליצה להשתמש בו עד 500 שקלים, כי מ-500 שקלים יש לכם קודי קופון הרבה יותר שווים. מה זה אמור להיות? מה זה? זה לסוכר וכאלה? אפשר. חשבתי אולי נשים בפנים גם כל מיני כיבוד כזה, סוכריות לאורחים. וואי, זה מה זה פיצי? הייתי בטוחה גם שזה שביר. זה מפלסטיק? יואו! חיכיתי לזה! יואו! מה זה? זה מה שהכי רציתי מכל המשלוח הזה. זה בול בגודל שזה נראה. יש לך עכשיו בקבוק כמו שלי. כן! מזכירה לכם בפעם המיליון, תשתו מים, זה חשוב. אני שמתי לב לאחרונה, כשאני שותה מבקבוק, אני שותה יותר מים, וכיף לי לשתות מים. וכשאני שותה מכוס, אז אני שותה פחות מים. זה לפי שעות. כן, זה מה שנחמד בזה. רשום כאן גם באיזה שעה לשתות מים, ב-7 בבוקר, ב-9, השעה הכי מאוחרת זה 7 בערב, ורשום כאן מוכן קדימה, כאילו רשום באנגלית. תאמין בעצמך, אל תוותר, אתה הצלחת. קיצר, אני אוהבת את זה שזה כאילו נותן מוטיבציה, וכאן רשום את המספרים, עד כמה אתם ממלאים את זה. הכי הרבה שאפשר זה 2 ליטר. יש כאן רצועה, ככה נראה הפקק. פיה ענקית. כלי מטבח מסיליקון. אני לקחתי בצבע הזה כי הוא פשוט היה ממש יפה. חשבתי על ורוד, אבל אז אמרתי, ניקיטה בטח לא יאהב. זה צבע יפה. אהבתי גם שהידית היא מעץ. כן. זה מאוד יפה. גם אפשר לקלוט את זה כי יש חור. חלק מהכלים כאן יש לנו וחלק אין לנו, אז חשבתי שיכול להיות נחמד אם פשוט לקחת בסט. זה מגיע ביחד עם הקופסה הזאת, פשוט אפשר לשים הכל בפנים. יש כאן סך הכל 11 כלים. Thank you, next. אוקיי, מה זה? האמת שזה יותר בשבילי, כי יש לך מכונת קפה. מכונה שמקציפה חלב. זה יכול להיות נחמד לקפה שלי. עושה ככה. חלק הזה מקציף לך את החלב. זה במיוחד לאבוקדו שלנו. זה כאילו מכשיר שגם יש את הסכין, שאפשר בעצם לחתוך את האבוקדו. גם אפשר להוציא את הגרעין שלו. וגם אפשר לחלק אותו לפרוסות כאלה של פסים. אז עושים כך. לא יודע, צריך להראות את זה כדי. במהלך הוולוגים הבאים אני אנסה את כל המכשירים, ככה שנראה מה עובד ומה לא. זה מסיליקון. זה פשוט תבנית לקרח שצריך לסגור אותה, ואז אתם ממלאים לכאן את המים, ואז כשזה מוכן, אז יוצא לך קרח עגול. כדור, כן. כן, כדור קרח. זה משהו שחשבתי שיכול להיות ממש שימושי בכיור. יואו, וואי, כן, טוב. כן. יש כאן לפי מידות, אפשר נגיד, לא יודעת.
ככה. מלביש את זה על הברז של הכיור. ואפשר לשים כאן את הספוג שהתייבש. יש כאן חורים ככה שהמים יורדים למטה. כי הספוג אנחנו לא שמים אותו בשום מקום, אנחנו פשוט שמים אותו ליד הכיור. זה מעצבן. כן, אז אמרתי חייב שיהיה לזה איזה כלי שיחזיק אותו. זה גם משהו שהיינו צריכים. כל הזמן שאני מכינה פיצה, אני חותך את זה עם מספריים. כן, או שאני חותך את זה עם סכין וזה מעצבן. חותך פיצה רגיל. זה לא מרגיש כל כך איכותי, אבל סך הכל זה חד, וזה מה שאני מחפשת, שיחתוך לי את הפיצה. מה, את רוצה להכין ארטיקים? כן! סיליקון כזה להכנת ארטיקים? יש כאן בעיה, למי שיש את זה, פליז תגידו לי איך אני שמה כאן מקל. אין כאן חור או משהו כזה. כשאני מכינה ביצים קשות, אז אני בדרך כלל שמה פשוט שעון מעורר, וזה ממש יכול להגיד לי מתי הביצה מוכנה, אז הוא בעצם משנה את הצבע שלו לפי איך שהביצה, זה כאילו אג טיימר. זה תבניות לעוגה, ואפשר לעשות בעצם עוגת קומות. אבל אין לנו תבניות כאלה, יש לנו רק תבניות קרטון. נכון. ובא לי משהו קצת יותר מקצועי, איזה בסה. זה הגיע עקום. אז יש את הגודל הכי גדול, בינוני, זה הכי קטן. לא, זה בסדר. קיבלתי. הכל טוב, זה ככה צריך. אם אתם רוצים להוציא את העוגה, אז יש לכם את הכפתור כאן, אתם פשוט לוחצים כאן, ועד הסוף, וזהו, והעוגה יוצאת. כמובן לעשות בזהירות שהיא לא תיפול על הרצפה. מקסים, וואו, מדהים. אפשר להשתמש בזה גם ככובע מסתבר, זה מאוד יפה, זה אופנתי. נופל קצת, אז אם יש לכם, זה לפי הגודל של ראש, זה גדול מדי על הראש שלי. הנה, זה יעלה עליך. או, וואו. לא, זה מחליק. כל הקופסה הזאת הולכת למחזור. הילוך מהיר שלנו מסדרים את כל הכלי מטבח במטבח. נשבר. כן. לא נורא, כי במילה לא השתמשנו בה. סידרתי הכל במטבח, שמתי כאן את הדברים האלה, והספוג שמתי במטלה החמוד הזה, תליתי גם את זה, ותכלס זה די זמני, אני לא יודעת, אולי יש דברים שאני אכניס לבפנים, נגיד זה מאוד יפה, אז חשבנו שיכול להיות מגניב אם זה יהיה בחוץ, וכאן, כמו שאתם רואים, צריך לסדר. האמת כשאני חושבת על זה, אז אני חייבת דחוף לעשות סדר במטבח, אנחנו צריכים לעשות קטגוריות לכל דבר, ואולי גם להעיף חלק מהדברים, נראה לי שאני אצלם לכם מתישהו ולוג שאני מסדרת את כל המטבח. אז אנחנו עכשיו בדרך לקניות בסופר. חסר לנו כמה מצרכים לארוחת ערב. השף שלנו ניקיטה בפעולה. מה אתה מכין לנו היום? מרווח עם רוטב מקסיקני. ישר למאסטר שף. בהזדמנות זאת, שאלת הוולוג. מה הדבר האחרון שאכלתם? אני אכלתי... נראה לי אכלתי היום רק פנקקים. נורא. וואי, לגמרי שכחתי מארוחת צהריים. לא טוב חברים, לא ללמוד ממני. טוב, אז הארוחת ערב מוכנה. אז שיהיה לנו בתיאבון. בתיאבון. אל תשכחו לחייך. שיהיה לכם יום נפלא. ביוש.